שלום וברכה, מסכת סוטה דף ח', אנחנו מתחילים בדף ז' עמוד ב' בשורה האחרונה. ציטוט מהמשנה, ואם אמרה טהורה אני, מעלים אותה לשערי מזרח. ושואלת על כך הגמרא, מעלים אותה? הפכנו דף, הרי התם קיימה. מדוע צריך להעלות אותה? הרי היא כבר שם עומדת וקיימת, שהרי אמרנו שמעלים אותה ללשכת הגזית, ששם יושבים בית דין הגדול, כדי שהם יאיימו עליה, והיא תודה במידה והיא נטמעה, ולשכת הגזית בעזרה הייתה חציה בקודש וחציה בחול. ולא שייך לומר שמעלים אותה מלשכת הגזית לשער ניקנור, שהרי שניהם יושבים באותו מפלס בהר הבית. עונה הגמרא, דמסקינן לי ומחתינן לי, מעלים אותה ומורידים אותה מכל הר הבית לאחר שבית הדין איימו עליה, כדי להיגעה במאמץ פיזי, ואז אולי זה יגרום לה שהיא תדאג מן המים ותודה כשתראה בצרתה. וכך גם מסבירה התוספתא בסנהדרין, דתניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, בית דין מסיעים את העדים שמעידים עדות נפשות ממקום למקום, כדי שתתערף דעתן עליהם ויחזרו בהן. שכשהיו בודקים אותם, אז היו מסיעים אותם מפינה לפינה ומלשכה ללשכה, כדי להוסיף ללחץ של החקירה גם מאמץ פיזי, כך שאולי הם יתבלבלו ויחזרו בהם. ציטוט מהמשנה, ששם משקים את הסוטות וכו'. מקשה הגמרא, בישלמה נוח להבין שאת הסוטות היו משקים בשער ניקנור, דכתיב שכתוב בתורה נקרא בפנים, והעמיד הכהן את האישה לפני אדוני, ופרע את ראש האישה ונתן על כפיה את מנחת הזיכרון, מנחת קנאות היא, וביד הכהן יהיו מי המרים המערערים. והיות שכתוב בפסוק שזה לפני השם, אז מדובר על הפתח שבו דרך הכניסה והיציאה לכל באי העזרה. מצורעים נמי, גם הזכירה המשנה, שמתארים אותם בשער ניקנור, דכתיב נקרא בפנים, והעמיד הכהן המטהר את האיש המטהר ואותם לפני אדוני, פתח אוהל מועד. אלא שואלת הגמרא, יולדת שהזכירה המשנה, מה היא טעמה? מדוע טהרתה בשער ניקנור? אילם, האם תאמר שזה משום דעתיין וקיימין הקורבניו? משום שהיולדות צריכות לבוא ולעמוד כשמקריבים את קורבן קיניהם לטהרם באכילת הקודשים, סמוך לקורבן, שהרי מצווה על האדם שיעמוד וישמור על קורבנו, כמו שלומדים בספרי מהפסוק, תשמרו להקריב לי במועדו, כך שמי שיכול להיכנס בעזרה נכנס, ואלו שלא היו יכולות מפני שהם היו עדיין מחוסרות כפרה, לכן הם היו עומדות בחלל שער ניקנור שהוא לא נתקדש בקדושת העזרה. דתניא, שכך שנינו בברייתא במסכת תענית, אין קורבנו של אדם קרב, אלא אם כן עומד על גביו, אבל אם כך, אי הכי זבים וזבות נמי. הרי גם זבים וזבות הם מחוסרי כפרה כאשר הם מקריבים את הקורבנות שלהם, והם אינם יכולים להיכנס לעזרה. אז מדוע לא אמרה המשנה שהם צריכים לעמוד בשער ניקנור? מתרצת הגמרא, אין הכי נמי. אכן כך גם הדין, שזבים וזבות צריכים לעמוד בשער ניקנור בשעה שהם מקריבים את קורבנם, ותנא חד אמינא הוא נקט. והתנא של המשנה, רק אחד מהסוג הזה הזכיר, שזה את היולדת, אבל כל מי שלא יכול להיכנס לעזרה, צריך לעמוד בשער ניקנור בשעה שהוא מביא את קורבנו. וממשיכה הגמרא, תנו רבנן, שנו רבותינו בתוספתא, אין משכין שתי סוטות כאחת, מהסיבה כדי שלא יהיה ליבה גס בחברתה. מסביר רש"י, שמא האחת עומדת על בוריה ואינה מודה לומר טמאה אני, וחברתה שהיא כן טמאה, רואה את זו שעומדת לידה שאינה מודה וסובלת את בושתה, וליבה בעקבות כך מתגבר עליה לעשות כמו זו, ולכן היא אינה מודה. רבי יהודה אומר, לא מן השם הוא זה. לא זה הטעם העיקרי שנאמר בדבר. אלא הסיבה שלא משקים שתי סוטות כאחת, מפני שאמר קרא, כתוב בפסוק, נקרא בפנים, והשביע אותה הכהן, ואמר אל האישה, אם לא שכב איש אותך, ואם לא סטית, טומאה תחת אישך, היא נקי ממי המרים המערערים האלה. והמילה אותה היא מילה מיותרת, שהרי אפשר היה לומר בפסוק, והשביע הכהן ואמר אל האישה. ובא העיטור של המילה אותה ללמד שאין משקים שתי סוטות כאחת, אלא אותה לבדה. עד לכאן לשון התוספתא. שואלת הגמרא, ותנא קמא הכתיב אותה. אז מדוע הוא לא לומד כרבי יהודה? עונה הגמרא שתנא קמא של התוספתא רבי שמעוני דדריש טעם דקרא. שיטתו של רבי שמעון לדרוש את טעם הפסוקים, ועל ידי כך לקבוע את גדרי הדין. שכך אומרת הגמרא בבבא מציעא, שרבי שמעון דורש את הפסוק לא תחבול בגד אלמנה דווקא באישה ענייה ולא בעשירה, כי טעם הפסוק שאם אתה ממשכן אישה ענייה אתה חייב להחזיר לה את הבגד שלקחת ממנה, ואתה נכנס שחרית כדי ליטול אותו וערבית כדי להחזירו, וזה גורם שאתה מסיעה שם רע בשכנותיה.
וכך הגיע רבי שמעון למסקנה מעשית שהדין מדבר רק על אישה ענייה ולא על אישה עשירה. ומה טעם כאמר? ורבי שמעון אומר את דבריו לא בהתעלמות מהפסוק, אלא כהסבר הפסוק. שמה הטעם שכתוב בפסוק אותה, ומזה נבין שהכוונה אותה לבדה, כדי שלא יהיה ליבה גס בחברתה. אבל אם כך שואלת הגמרא, מהי ביניו? אז מה ההבדל בין שיטת רבי יהודה שאמר אותה לבדה משום גזירת הכתוב, לבין שיטת רבי שמעון שאמר שמשום שליבה גס בה עם חברתה איתה ביחד, כתוב בפסוק אותה, דהיינו אותה לבדה. מבארת הגמרא, איכא ביניו, יש ביניהם את ההבדל כאשר היא רוטטת. מסביר רש"י, אישה שאנו רואים בה שהיא רוטטת, מפחדת מאימת המים, ועדיין היא אינה מודה. אז למאן דאמר שזה רבי שמעון, שלא יהיה ליבה גס בה, האישה הזו אנו רואים שאין ליבה גס בה, שהרי היא מפוחדת בהיסטריה משתיית המים. ולכן אין מניעה שישקו במקביל אליה סוטה נוספת. לעומת זאת, לרבי יהודה שלא דורש טעם הפסוק, אלא אומר שזה גזירת הכתוב, אז זה לא משנה שהיא רוטטת, בכל מקרה אין משקים עמה סוטה אחרת. מקשה הגמרא, ורוטטת מי משכין? האם לשיטת רבי שמעון, אישה שרוטטת מפחד מותר יהיה להשקות עם הסוטה אחרת? הרי גם אם תאמר שאין ליבה גס בה, והרי קיימת סיבה אחרת שלא ניתן יהיה להשקות עם הסוטה אחרת, שהרי אין עושים מצוות חבילות חבילות, ולפי מסורת הש"ס נקרא את הגרסה דתניא, אין משקים שתי סוטות כאחת, ואין מטהרים שני מצורעים כאחת, ואין רוצעים שני עבדים כאחת, שאם עבד עברי לא רוצה לעזוב את האדון שלו, אז רוצעים את אוזנו. אז את הפעולה הזאת לא מבצעים על שני עבדים בבת אחת. ואין עורפים שתי עגלות כאחת. במקרה שמוצאים אדם מת ולא נודע מי יקהו, עושים טקס של עגלה ערופה. אז לא עורפים שתי עגלות בבת אחת. והסיבה לדבר, לפי שאין עושים מצוות חבילות חבילות. אז גם אם מדובר שהסוטה רוטטת, אין היתר להשקות שתי סוטות כאחת. מפני שזה נראה כאדם שהיו עליו מסעות והוא ממהר לפרוק את מסעו. עונה על כך אמר אביי, ואי תימה, ואם תאמר שאמר את התשובה הזו רב כהנא, לא קשיא. כאן בברייתא שאמרה שאין משקים שתי סוטות כאחת, מדובר בכהן אחד. ואם הוא ישקה את שתי הסוטות כאחת, זה נראה כאילו הוא עושה את המצוות חבילות חבילות. וכך גם לגבי רציעת העבדים שהזכירה הברייתא, שאסור לעשות את טקס הרציעה בבית דין אחד ובאדון אחד. אבל כאן, בברייתא הראשונה שאמרנו שהנפקמינה בין רבי שמעון לרבי יהודה זה ברוטטת, מדובר בשני כהנים, ולכן לרבי שמעון, אם הסוטה רוטטת מפחד, מותר להשקות שתי סוטות כאחת, כאשר כל כהן משקה סוטה אחרת. ציטוט מהמשנה, והכהן אוחז בבגדיה, תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא, שכתוב ופרע את ראש האישה, אז אין לי אלא ראשה שאותו הכהן פורע, שהרי הוא כתוב במפורש בפסוק, גופה מניין. מה המקור למה ששנינו במשנה שהכהן מגלה את ליבה? תלמוד לומר האישה, שמספיק היה לכתוב ופרע את ראשה. מזה שכתוב ופרע את ראש האישה, לומדים שצריך לגלות גם את גוף האישה עצמה. אם כן שואלת הברייתא, אז מה תלמוד לומר ופרע את ראשה? מדוע ציין הפסוק במפורש שצריך לפרוע את הראש? עונה הברייתא, מלמד שהכהן סותר את שערה, שהוא מרבה בגילויה שאם שערה קלוע הוא סותר את קליעתה. ציטוט מהמשנה, רבי יהודה אומר, אם היה ליבה גס וכו'. שואלת הגמרא, למימרא, האם אתה בא לומר דרבי יהודה חייש להרהורה, שהוא חושש להרהור עבירה של הרועים, ולכן הוא אמר שאם גופה היה יפה לא מגלהו, ואם שערה היה יפה לא היה סותר אותו, כדי שלא ייתנו הרועים את ליבם בה, ורבנן לעומת זאת לא חיישי? לא חששו להרהור עבירה של הרועים? איפכא שמינן להו, הרי שמענו את שיטתם בדיוק בצורה הפוכה. דתניא ששנינו בברייתא, על אדם שמוציאים אותו לסקילה. האיש מכסים אותו פרק אחד מלפניו, ששמים חתיכת בגד על ערוותו, אבל שאר כל גופו ערום, והאישה שיוצאת להיסקל, מכסים אותה שני פרקים, אחד מלפניה ואחד מלאחריה, מפני שכולה ערווה, שמכסים אותה גם מאחורה וגם מקדימה, מפני שמקום הערווה נראה משני צדדים. זה דברי רבי יהודה, וחכמים לעומת זאת אומרים, האיש נסקל ערום, ומכסים אותו פרק אחד מלפניו, ואין האישה נסקלת ערומה, אלא בבגדיה. אז משמע שרבי יהודה לא חושש להרהור עבירה של הרועים, שהרי לשיטתו סוקלים את האישה ערומה למעט שני כיסויים, וחכמים כן חששו להרהור הרועים, ולכן הם אמרו שאין האישה נסקלת ערומה. וזה בדיוק להפך מהמשנה שלנו. עונה על כך אמר רבא, כאן במשנה שלנו, טעם המאי, מה טעמו של רבי יהודה, שאמר שאין מגלים את לב הסוטה,
שמא תצא מבית דין זכאית והתגרו בה פרחי כהונה. הוא מסביר רש"י שאם היא תימצא טהורה ולא יבדקו המים, אז מי שרואה אותה יתגרה בה, ואז אולי הוא יציק לה, ירדוף אחריה כל ימיה. ונקטה המשנה דווקא פרחי כהונה, בגלל שהם היו מצויים באזהרה יותר משאר העם. הטעם, אבל שם, בברייתא שדיברה על אישה נסכלת, המסתלקה. הרי היא מסתלקת מן העולם, ולכן אין את החשש שירדפו אחריה. וכי תימה, ואולי תשאל, שעדיין קיים החשש שעתי להיגרוי באחרינה איתה. שעל ידי שראו את זו יוצאת להיסכל ערומה, זה יגרום לכך שיתגרה יצרם בנשים אחרות. אומרת הגמרא שאין חשש בדבר, שהרי האמר רבא גמירי, יש מסורת בידי ורבותיי, ואין יצר הרע שולט אלא במה שהן עברות. שואל אמר רבא על תשובתו של רבא, דרבי יהודה קשיא, דרבננה דרבנן לא קשיא? הרי תירצת רק את הסתירה בין דברי רבי יהודה בברייתא לדברי רבי יהודה במשנה. ומדוע לא טרחת לתרץ גם את הסתירה בדברי רבנן? אלא אמר רבא, דרבי יהודה לא קשיא כדשנינן, כפי שרבא ענה, הפכנו דף, דרבננה נמי לא קשיא. גם לא קשה מדברי חכמים במשנה על דברי חכמים בברייתא. הכה, מפני שכאן לגבי סוטה טעם המאי. מדוע אמרו חכמים שהכהן מגלה את ליבה למרות שזה יבייש אותה? משום שכתוב ביחזקאל, והשבתי זימה מן הארץ ונבשרו כל הנשים ולא תעשינה כזימתכנה. ולכן אמרו חכמים שמצווה לבייש אותה, אפילו אם בסופו של דבר יתברר שהיא טהורה, משום שהדבר יגרום ונבשרו כל הנשים, שלא יביאו עצמם לידי חשד וכך תהיינה צנועות. לעומת זאת, הטעם שם אמרו חכמים לגבי אישה שיוצאת להיסכל, שאין לך איסור גדול מזה. שעצם זה שמוציאים אישה להיסכל, זה מה שעושה את עיקר הרושם על הנשים האחרות. וכי תימה, אז אולי תאמר ליאביד בתרתי? נגדיל את הרושם על ידי שני דברים, גם על ידי המיטה וגם על ידי הבושה. הרי כבר אמר רב נחמן, אמר רבא בר אבוה, אמר קרא, כתוב בפסוק, נקרא בפנים, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. שגם כאשר מוציאים יהודי להורג, ברור לו מיטה יפה. כך שהסיבה שאמרו חכמים שהאישה לא נסכלת ערומה, זה לא בגלל שהם חששו להרהור של אדם שרואה את זה, אלא כדי שהיא לא תתבזה בשעת מיטתה. אבל אם כך שואלת הגמרא, לימה, אז האם נאמר דרב נחמן תנאי? שזה הדבר בו נחלקו התנאים, שלפי חכמים, משום ואהבת לרעך כמוך, האישה לא נסכלת ערומה, ורבי יהודה לא למד כך? דוחה הגמרא, לא זו נקודת המחלוקת בין התנאים. דכולי עלמא, גם חכמים וגם רבי יהודה, יתלאו, יש להם את הלימוד דרב נחמן, שוואהבת לרעך כמוך, ברור לו מיטה יפה. והכה באקא מפלגי, וכאן הם נחלקו מה ההגדרה של מיטה יפה. מר סבר שזה שיטת חכמים, ביזיוני עדיף ליטפי מצערא דגופי, אדם מעדיף שלא להתבזות, אפילו שזה יגרום לו לצער נוסף בגופו, ולכן דווקא המיטה היפה בשבילו זה להיסכל לבוש, אף על פי שצערו יכול להימשך יותר, כי הבגד בסקילה מרכך קצת את המתקה, וזה יגרום שהוא לא ימהר למות. לעומת זאת, ומר סבר שזה שיטת רבי יהודה, צערא דגופי עדיף ליטפי מביזיוני. אדם לא רוצה לסבול אפילו שזה יגרום לו להתבזות, וזוהי מיטה יפה לו, שיסכל ערום אף על פי שהוא מתבזה, כי אם יסכל בלבושו זה יכול לגרום שימשך צערו. ציטוט מהמשנה, אם היא הייתה מכוסה בגדים לבנים, מכסים אותה בגדים שחורים. טענה שנינו על כך בברייתא, אם היו הבגדים השחורים נעים לה, מכסים אותה בגדים מכוערים. ציטוט מהמשנה, אם היו עליה כלי זהב, דהיינו תכשיטי זהב, אז היו מעבירים אותה ממנה. אומרת הגמרא, פשיטא, מדוע המשנה מציינת את זה? הרי זה דבר פשוט, שהרי השתא ניבוי מנבי לה, הני מבעיה. עכשיו שכבר אמרת שמנבלים אותה על ידי שקוראים את בגדיה ומחליפים אותם לבגדים מכוערים, וגם סותרים את שערה, האם יש צורך להגיד שגם מורידים ממנה את התכשיטים? עונה הגמרא, מה עוד תימה? מה היית חושב לומר? אולי בהני היתלה ביזיון תפה? אולי דווקא, כאשר היא ערומה עד ליבה וראשה פרוע, וישאיר עליה את תכשיטי הזהב שלה, זה דווקא יותר גנאי לה. כדאמרי אינשי, כשם שדרך בני אדם להתלוצץ, שליח ארטיל וסיים מסני. אדם ערום, אבל מנעלו ברגליו. אז הייתי חושב שאולי עדיף להשאיר עליה את התכשיטים שלה. כמה השמלן באה המשנה להשמיע לנו, שמורידים ממנה את התכשיטים שלה. ציטוט מהמשנה, ואחר כך מביא חבל מצרי וכו'. בא מיני שאל על כך רבי אבא מרב הונא את השאלה הבאה, חבל המצרי, מהו שיעכב בסוטה?
האם מטרת החבל המצרי זה משום שלא יישמטו בגדיה מעליהו, ואם כך, ובצלצול קטן, נמי סגי. מספיקה אפילו חגורה קטנה שתחזיק לה את הבגדים, ולא צריך דווקא החבל המצרי. או דילמה, או אולי, שהסיבה שאמרה המשנה חבל המצרי, זה משום דאמר מר. בברייתא בדף הבא, היא חגרה לו בצלצול. הסוטה התקשתה לפני מי שעברה איתו עבירה בחגורה יפה, לפיכך כהן מביא חבל המצרי וקושר לה למעלה מדדיה. עד לכאן הציטוט בהברייתא, אז אולי נאמר שחבל המצרי מעכב. אמר לי, ענה לו רב הונא, תניתוה, הרי שנינו במשנה, ואחר כך מביא חבל המצרי וקושרו לה למעלה מדדיה, ואז מפרט את המשנה, מדוע? כדי שלא יישמטו בגדיה מעליה. מה שאומר שעיקר הבאתו של החבל המצרי אינו אלא כדי שלא יישמטו בגדיה. ולכן חבל המצרי אינו מעכב. ציטוט מהמשנה, וכל הרוצה לראות בה יראה, וכו'. שואלת הגמרא, הגוף הקשיא, יש סתירה לכאורה בגוף המשנה, שהרי אמרת מצד אחד שכל הרוצה לראות בה רואה, עלמא, זאת אומרת, לא שנה גברי ולא שנה נשי. לא משנה גברים, לא משנה נשים, כולם יכולים לבוא לראות את הטקס. והדרתני, וחזרה המשנה ואמרה, כל הנשים מותרות לראותה, ומזה נדייק, נשים אין, אכן הם מותרים לבוא לראות, אבל הנשים לא מותרים לראות. עונה על כך, אמר אביי, תרגמה הנשים. תפרש את הרישא של המשנה, שהמילים כל הרוצה מתייחס רק לנשים ולא לגברים. אמר לי, מקשה על כך רבא, כל הרוצה לראות בה רואה קטני. מהלשון שכתבה המשנה משמע, שכל מי שרוצה לראות יכול לבוא ולראות, וממילא קשה להאמין שמדובר רק על נשים. אלא אמר רבא, כך צריך להסביר את המשנה. כל הרוצה לראות בה רואה, לא שנה גברי ולא שנה נשי. לא משנה אם זה גברים, לא משנה אם זה נשים, יכולים לבוא לראות. וחזרה המשנה והדגישה, כל הנשים מותרות לראותה עם דגש על נשים, כדי לומר, ונשים חייבות לראותה. יש יותר חובה על הנשים לראות את הטקס הזה, שנאמר, פסוק מיחזקאל נקרא בפנים, והשבתי זימה מן הארץ ונבשרו כל הנשים, ולא תעשינה כזימתכנה. וכפי שכבר למדנו, חלק גדול מהתהליך, הפרסום שלו, הניבול של האישה, הוא כדי שנשים יקחו מוסר. ואומרת המשנה, במידה שאדם מודד, בה מודדים לו, היא קישתה את עצמה לעבירה, המקום נבלה. על ידי קריאת הבגדים והחזקתם בחבל המצרי, גילוי הראש וסתירת קליעת השיער. היא גילתה את עצמה לעבירה על ידי שלא נהגה בצניעות, המקום גילה עליה. שמעמידים אותה בשער ניקנור לעיני כל העם. בירך התחילה בעבירה תחילה, ואחר כך הבטן, שבדרך התשמיש הירך נהנה תחילה בקירוב הבשר ולבסוף הבטן. לפיכך תלקה הירך תחילה ואחר כך הבטן, ולכן תלקה הירך תחילה לקלל אותה, כמו שכתוב בתת השם את ירכך נופלת, ולאחר מכן ואת בטנך צבה. ושאר כל הגוף לא פלט, גם הוא לא ניצל מהחולי, כפי שתבאר המשנה הבאה. ואומרת הגמרא, אמר רב יוסף, אף על גב דמידה בטלה, שמידת העונש המדויקת בטלה, שהרי פסקו 4 מיתות בית דין לאחר חורבן בית המקדש. במידה לא בטיל. מה שאמרה המשנה, במידה שאדם מודד בה מודדים לו, הדבר הזה לא בטל, שמודדים להם לעוברי עבירה במידה שמתחייבים בה ומתים, בדוגמת אותה המיתה שבית הדין היה אמור להמית אותם. והמקור לדבר, דאמר רב יוסף, מטעם עצמו, וכן תני, וכך גם שנה רב חייא בברייתא, מיום שחרב בית המקדש, אף על פי שבדלה סנהדרי, שסנהדרין הגדולה כבר לא יושבת בלשכת הגזית בבית המקדש, ובכל זאת, 4 מיתות לא בטלו. מקשה הגמרא, מה זאת אומרת לא בטלו? והבטלו? הרי אם סנהדרין לא יושבים בלשכת הגזית, אז לא דנים דיני נפשות. אלא מסבירה הגמרא שכוונת הברייתא, שדין 4 מיתות לא בטלו, והכוונה לדין שמיים, כנגד 4 מיתות בית דין. לדוגמה, מי שנתחייב סקילה, כפי שמפרטת המשנה בסנהדרין, שבית הסקילה היה בית גבוה 2 קומות, ואחד מן העדים היה בא ודוחף את הנאשם, ואם הוא לא היה מת בנפילה, היו סוקלים אותו באבנים. וכאשר בטלה הסנהדרין, אז או שהוא מת על ידי שהוא נופל מן הגג, או שחיה דורסתו. כאשר נפילה מן הגג זה ודאי דומה לסקילה, וחיה דורסתו, לדוגמה, כאשר האריה דורסו בציפורניו, ומפילו לארץ, וגם זה דומה לנסקל. וכן מי שנתחייב שריפה, שהיו שופכים עופרת רותחת לתוך גרונו ומאיו היו נשרפים, כאשר בטלה סנהדרין, הוא היה מת או על ידי שהוא היה נופל בדלקה, או על ידי נחש מקישו. הוא מסביר דוקטור משה רענן שייתכן והדמיון לשריפה הוא ב3 מישורים. הראשון, שבעקבות הקשה, האזור מסביבה מאדים ומתנפח, ותופעה זו הולכת ומתפשטת. ההשפעה על האיבר הפגוע דומה מאוד לקביעה קשה. האפשרות השנייה, ייתכן שגם עצם ההתפשטות של השפעת ההרס מנקודה מרכזית אחת להיקף, מזכירה התפשטות של שריפה סביב מוקד ההצתה,
אפשרות שלישית, על פי תיאור מיתת השריפה במשנה בסנהדרין שאומרת, מצוות הנשרפין היו משקעים אותו בזבל עד ארכובותיו, ונותנים סודר קשה לתוך הרקה, וכורך על צווארו, זה מושך אצלו וזה מושך אצלו, עד שפותח את פיו ומדליק את הפתילה, וזורקה לתוך פיו, ויורדת לתוך מאיו וחומרת את בני מאיו. מיתת שריפה מבחינת החומרה שלה עומדת בתווך, בין חנק לבין סקילה וסייף. בחנק, גופו של הנידון לא נפגע כלל, ואילו בסייף וסקילה, הפגיעה במבנה הגוף קשה ונראית לעין. בשריפה לעומת זאת, עיקר הפגיעה היא פנימית ולא גלויה לעין. הקשת נחש עונה במידה רבה על קריטריון זה, משום שהמוות נגרם בעיקר כתוצאה מפגיעה באיברים פנימיים. ההרס המועבר על ידי מערכת הדם ממיס מערכות פנימיות, גורם לשטפי דם ומשתק את מערכת הנשימה. הנזקים לאיבר שהוקש אינן פוגעות בשלמות הגוף כולו, כפי שהדבר בסייף ובסקילה. אולי יש בהחדרת העופרת הרותחת והנוזלית לגוף ותוצאות פעילותה דמיון להחדרת ההרס והנזק הנגרם על ידיו. דוגמה נוספת, מי שנתחייב הריגה על ידי התזת הראש בסייף, אז או שהוא נמסר למלכות או שליסטין באים עליו, שדרכם להרוג בסייף. דוגמה נוספת, מי שנתחייב חניקה, אז או שהוא טובע בנהר ומת בחנק, או שהוא מת בסרונכי. והכוונה למחלת הדיפטריה, שהיא מחלה זיהומית מדבקת. גורם הזיהוג הוא מתק הדיפטריה, המופץ ברסיסי רוק או במגע עם אדם חולה, או עם אדם הנושא את המתק גם אם הוא בריא. משך הדגירה של המחלה הוא בין יומיים לשבוע. מוקדי הזיהום הם בדרך כלל האף, הלוע והגרון. התסמין המובהק של המחלה הוא קרום רך המצפה את הרירית הפגועה, אשר עלול לחסום את נתיבי האוויר ולגרום לחנק. המתגים מפרישים לדם את רעלן, טוקסין הדיפטריה, העלול לגרום דלקת חמורה בשריר הלב ונזקים לכליות ולמערכת העצבים, לרבות שיתוק והפרעות חישה. מקור השם דיפטריה הוא ביוונית ומשמעותו אור. שמה העברי המודרני של הדיפטריה הוא קרמת, והוא נגזר מתיאור המחלה, חסימת הלוע על ידי הקרום או האור. ברבים מקורות חז"ל נזכרה הדיפטריה בשם אסקרה, שהוא תעתיק של מילה יוונית שמשמעה רשת או סבכה. הגמרא במסכת שבת מזהה את מחלת האסקרה עם הפסוק בתהילים, כי יסחר פי דוברי שקר. לאמיתו של דבר, אין במקרא מקור מפורש שעוסק בדיפטריה, וגם קשה להסיק מפסוק זה שהכוונה דווקא למחלה זו. פשט הפסוק שדוד המלך משתוקק לחתימת פיהם של הרשעים, שלא יפגעו בו לרעה בדיבורם ובלשונם, ולאו דווקא איחול שיחלו בדיפטריה. יוצא איפה שהגמרא הוציאה את הפסוק מידי פשוטו, ודרשה אותה במשמעות של חסימת הגרון על ידי הקרום הדלקתי שיוצר הנגיף של המחלה. בכמה מקומות בתלמוד, כמו גם בסוגיה שלנו, נזכרה מחלה ששמה סרונכי. יש טוענים שהכוונה לדיפטריה, ויש טוענים שזה מציין כמה מחלות גרון ולא המאופיינות בקשיי נשימה ובליעה, ובכללן הדיפטריה, אבל זה לא מונח ספציפי וייחודי למחלה זו. עד לכאן דף ח'.